תקשיבו, זה לא קשור כבר לברדוגו ולא לדני זקן. לתחנה הצבאית הזאת במדינת ישראל אין מקום. לתחנה הצבאית הזאת במדינת ישראל אין מקום. זה פשוט לא יאמן. אם כבר יהיה איתנו ברדוגו, אני רוצה לי שיתייחס לדבר הזה, שחצי שעה בתוך יומן הבוקר של גלי צהל, ואין משהו על משפחות החיילים, אין מקום לגלי צהל במדינת ישראל. ברדוגו, בוקר טוב. בוקר. שמע, ברדוגו, אני מקבל פה ציוץ של בחורה בשם דינה דיין, שאני לא בטוח שאני מכיר אותה, אבל אומרים לי שהיא בחורה אמינה ממפלגת העבודה, והיא כותבת ככה, ברדוגו, שים לב, על צבא הפריפריות, היא כותבת, חצי שעה לתוך תוכנית הבוקר של אפי טריגר בגלי צהל, וכמעט שום מילה על החללים ובני משפחתם. לעומת זאת, 15 דקות של מפגינה מניו יורק על חטיפה של מגפון. והיא מסיימת את הציוץ של הברדוגו, שומעת, והאמת נשבר לי הלב. ואז אני חושב על רינו צרור, ועל כל הסביבה הסמי צ'חצ'חית הזו שלו. ואני אומר, די, יאללה, בוא נרים ידיים, ברדוגו, לסגור. בוקר טוב, אבי. תרשה לי לא להתייחס לנקודה הזו, מי שרוצה יכול להוציא את ההקלטות שלי מכל התקופה האחרונה. בבוקר שכזה... בוקר שכזה, האמת, ברדוגו, לעבור לסדר היום? לא, שלושה חיילים שלנו נהרגים, והם עם מגאפון בניו יורק? תן לי לסיים. אני מכיר את דינה דיין, מכיר וגם מוכיר, אם הניתוח שלה הוא כזה, איך אומרים, אין מילים, זאת אומרת, בבוקר הזה, בבוקר הזה שיש בו הרבה עיניים בוכות, הרבה עיניים דומעות, הרבה מאוד סימני שאלה על מחדל, כפי שקורא לזה יוסי יהושע היום בידיעות אחרונות, כן. מחדל צהלי, הרבה מאוד שאלות לגבי התנהגות בכירים בצבא, בבוקר כזה שהעיניים דומעות, ויש גם חלק מהעין השנייה שמחה על המונדיאליטו הזה, אבל זה בכלל לא פרופורציונלי. כן. אז אותו ילד מדהים, טורג'מן, שכבש את השער השלישי, בתוך כדי השמחה, כשהוא ילד, כן? בן 18, רץ ומראה את שמות הנפתחים, ההרוגים, אלה שנפלו אתמול, ואומר, תוך כדי השמחה, אני מקדיש את זה להם, אני מקדיש את זה למערכת. אם הייתי יכול, הייתי חוצה את האוקיינוסים כדי לחבק אותו ולנשק אותו. ובלי בכלל, אתה יודע, משחק את המשחק כדורגל עם הצמיד הזה, שהוא שם על היד עם השמות שלהם, ומחכה לרגע הזה, אז אתה מבין שבאמת עוד לא עבדה תקוותנו, באמת... הדור הזה הוא, איך אומרים, הם נפלו על הדור הלא נכון, אבל בכיוון של הדור הזה. אז תרשה לי, אני לא יודע מה היה שם, אני לא יכול להתייחס למשהו שאני לא מכיר, אבל אני כן מבטיח להתייחס ברצינות למה שאמרת, וללכת באמת לשמוע את החצי שעה הזו, לשמוע כן, גם אני. ולראות אם אכן כן. זה כך ברדיו של החיילים, הבית של החיילים ברדוגו. זה היה סדר הדברים, אז תודה. מי זה אגב אפי טריגר? אתה יודע מי זה אפי טריגר? כן, הוא מגיש ותיק בגלי צהל, מגיש של יומן הבוקר. בדרך כלל אני חושב שמהזווית הזו הלאומית פטריוטית ברדוגו, הנה שולחים לי את מה שדיברת עליו בדיוק, מקדישים לך את זה אפילו. עם ישראל חי לזכר נרצחי הפיגוע בגבול מצרים, כן, עם טורג'מן. אבל ברדוגו, יש לי בוא רגע נדבר, לא פוליטיקה, בסדר? סתם שני אזרחים שהם נפגשים ומדברים על מציאות... אתה יודע, אני מדבר איתך, אתה דיברת על גלי צהל. כן. אז בוא אני אגיד לך, תראה, ביום חמישי עלה סוכן כאוס
בשם גדי אייזנקוט, כן? רמטכ"ל לשעבר. כן. סוכן כאוס, עלה לרזי ברקאי, ודיבר ואמר, אם מביאים איזה אחד, קוראים לו ברדוגו לגלי צהל, צריך לסגור את התחנה. ככה הוא אמר. עכשיו אני תהיתי, יש לי מערכת יחסים, וכמובן גם דיברתי איתו אחרי, ודיברתי עם רבים אחרי, כדי להבין מה, מה, מה לסוכן הכאוס הזה, גדי אייזנקוט, ולסגירת התחנה. ודיברתי עם הרבה אנשים, אני אספר לך, אבל אני אמשיך ואספר את זה בצורה ברורה. ודיברת עם אייזנקוט גם? כן. אוקיי. בטח, סוכן כאוס. הוא כועס מאוד על כך שאני קורא לו סוכן כאוס, כיוון שהוא זה שכשהיה רמטכ"ל, רצה לסגור את גלי צהל, ואביגדור ליברמן מנע את זה ממנו. אז תזכור, אני אז זוטר בתחנה, 2016, זאת אומרת, לא בגללי לא סגרו את התחנה, אלא כן. בגלל אביגדור ליברמן, חברו הטוב. זה הסיפור, ככה הוא מספר את זה, סוכן הכאוס הזה. עכשיו למה? כשהוא היה רמטכ"ל, למה אני קורא לו סוכן כאוס? הוא לא רצה לגייס את החרדים. הוא לא רצה לגייס את החרדים, ועשה על זה מלחמת עולם. ופתאום כשהוא הפך להיות פוליטיקאי, ואנשי המחאה אמרו לו, שמה, זה הדבר הבא, בוא נחרחר ריב בין החרדים, ואני עומד על כך על מה שאני מדבר, בין החרדים לחברה הישראלית, מיד התנדב גדי אייזנקוט, להיות סוכן הכאוס, שעושה את זה, ומגיש את, את הצעת החוק, ומגיש את המערכת, ועומד בראש החזית נגד החרדים. למה הם בחרו בו? מהרבה מאוד סיבות. אוקיי? עכשיו, סוכן הכאוס הזה, כשהוא שומע את הדבר הזה, מרגיש לחץ מאוד גדול, כי החרדים פתאום מתחילים לגלות את הבלוף שלו. עשיתי לך את כל ההקדמה הזו, אבי, כן. כדי לספר על ישיבה ביום רביעי שעבר. ביום רביעי שעבר, שהתחיל מסע הדמוניזציה הנוסף נגדי, על כן חזרה, לא חזרה לגלי צהל. ברדוגו, אני לא יודע אם אתה יודע, אני קיבלתי לינקים, אתה מילאת עיתונים ומוספים ותוכניות רדיו ותוכניות אקטואליה, כאילו אתה באמת, תקשיב, ברדוגו, הלוואי והייתי מגיע למעמדך לדבר הזה, אבל אתה היום... תן לי ללכת איתך, שאני מגלה אותו. יושבים במטה המחנה הממלכתי, חבורה של אנשים, אביאני, מעיין ישראלי, הקופירייטרים, גנט, גדי אייזנקוט, ואומרים, תשמע, יכול להיות לנו בעיה, יהיה קול חזק במיינסטרים הישראלי, וכל הבלוף של בני גנט יתגלה. יושבים שם ומתכננים איך, מה נעשה. מה שאני מספר לך אמיתי, אומר אחד הפרסומאים שלהם, תשמע, אנחנו צריכים להדביק לברדוגו מושג שהוא יועט של נתניהו, ועל ידי כך נפיל אותו, נפגע בו, נייצר את זה. ואז הם אומרים, אוקיי, איך נעשה את זה? טוב, אנחנו צריכים פרזנטור שיגיש את זה. מי הפרזנטור? הפרזנטור, הם אומרים, יהיה גדי אייזנקוט. למה? גדי הוא מרוקאי. תקשיב טוב. כן. תקשיב טוב מה שאני אומר לך. גדי הוא מרוקאי. ובתור מרוקאי לא יגידו שאנחנו עושים את זה עדתי. כן. גדי לא היה קשור לבני, ולכן הם בוחרים את גדי. גדי, יש לו עכשיו את הסיפור שהוא כועס על כך שאני קראתי לו סוכן כאוס. ואז הוא אומר, אוקיי, יש לי הזדמנות להכניס וגם לסתום את הפה לברדוגו, כדי שהוא לא יקרא לי סוכן כאוס במקומות אחרים. ואז מה הם עושים? מתקשרים לגלי צהל, מבקשים לעלות לתוכנית של רזי ברקאי, מסכמים איתו, שים לב, תקשיב לרעיון. יאללה, זה לא יאומן. מסכמים איתו. הם יכולים להרים טלפון לגלי צהל ולעלות לשידור, אה? כן, לעלות לשידור ולסכם איתו. אז זה עובר רעיון, הרי אף אחד לא יודע מה גדי אייזנקוט אמר שם. הוא הרי לא נשאל, לא יצא כלום. ואז הם בסוף הרעיון אומרים לו, תגיד, מה אתה אומר? ואז הוא כאילו, אתה מכיר את החתול הזה שמלקק את השמנת עם השפתיים בכל הקומיקסים? כן. הוא פתאום, זה התדמית שיוצאת. הנה הגיעה השאלה שלשמה הוא התכונן ודף המסרים של המחנה הממלכתי. לשמה הוא נשלח אל הזירה. נשלח אל הזירה, ואז מה הוא אומר? אם מביאים את ברדוגו, שהוא יועץ של נתניהו, אז צריך לסגור את התחנה. עכשיו אתה מקשיב, אתה צוחק, הרי
בוא נגיד ככה, כמות העצות שקיבלו ממני אנשים רבים במערכת הפוליטית, כולל, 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 היא כזו שצריך לסגור אותם במקום אחר. אבל למה זה ממשיך? כי אז אתה פתאום רואה שזה הקו שמערכת ההסברה של המחנה הממלכתי לקח על עצמו כדי להדביק את המושג הזה. ואז אתה רואה את המודיע המשטרתי אתמול. אני לא ראיתי, אבל שלחו לי את זה כדי... כי אז עסקו בי. המודיע המשטרתי, האיש שבעצם תיקי אלפים על שמו, האיש שהקליט תיאודור, את חבריו... תיאודור כספי. האיש שהקליט את חבריו הטובים ביותר, ושלח אותם למעצר, ראה אלי קמיר. אלי קמיר, כן? 8 ימים, השותף שלו לחדר, שלח אותו למעצר. אלי קמיר, דרך אגב, שהוא גם יועץ של כל מיני אנשים במערכת הפוליטית, בוא נגיד, אנחנו מכירים את זה. והמודיע המשטרתי, בן כספית, משתמש בזה. רזי ברקאי, בתוך האולפן, תראה, אולפן פגוש את העיתונות, עשה אתמול מחצית תוכנית עליי. כמעט שעה הם דיברו כן. עליי. שעה. אתה מבין את המשמעות של הטרלול של הפחד. זה בעצם הפער בין התיעוב שלהם, או הפחד שלהם מפני האמת שאני מוציא, לבין מה שאני מודה, שאני מוקיר כל יום, אהבת העם ואהבת הקהל לדברים שאני אומר. הפער הזה, הדיסוננס הזה, בין התיעוב לבין אהבת הקהל, מראה כמה פחד שהם ישבו. אני כבר קיבלתי על כך את הישיבה המסודרת של בני גנץ וגדי אייזנקוט. והם בוחרים את גדי אייזנקוט, ואחד אומר שם, יש שאומרים שזה רונן אביאני, המזרחי, בוא נקח את גדי אייזנקוט כי הוא מרוקאי. כי הוא מרוקאי, כן. כי הוא המרוקאי יכול לדבר נגד, סליחה, המרוקאי השני. אתה מבין את עוצמת הממלכתיות? עוצמת הממלכתיות של סוכני הכאוס האלה, אנשים מסוכנים לישראל. ואכן, בני גנץ, גם ביומר, מה הוא קורא לי כל הזמן, מסוכן לישראל. זאת אומרת, זה מגיע לכם, זאת אומרת, אתם מקשיבים. כן. ועוד סיפור יהיה אחד אצל שרון גל. שמה? 8, אם הוא יעלה אותי. שמה? תן לי את הכותרת. הכותרת היא שופט בית משפט עליון לשעבר, חנן מלצר, ביום שישי האחרון באירוע פרטי. כן. במילים אחרות, איים עליי, ואמרתי לו את זה בפנים, בנוכחות קהל רב. וואו. איים עליי, והמשיך לקו הדברים שאמרת לי לפני כמה זמן. כן. שאני כן צריך לחשוש, אבל כששופט ברדוגו. בית משפט כן. עליון אומר את זה, אם שרון ייתן לי, אם לא, ברבע לחמש, נספר גם את זה. טוב, ברדוגו, אני באמת חוזר על... רגע, אני חוזר על הבקשה, על התחינה שלי. לא קשור עכשיו לכך שאנחנו מכירים עשרות בשנים. ברדוגו, שמור על עצמך, כי אם גם המל... כן, אתה יודע, אבל כשהכוחות מגיעים מרמת חנן מלצר, כן, כן. אז אני... אז זה לא רק מה שאני עושה. כן. גם מה שאני צריך להסתכל מסביב. אבל okay. סוכני הכאוס ימשיכו. גדי אייזנקוט, סוכן כאוס מוחלט של החברה הישראלית, סוכן כאוס גדול. Okay. אל תירא ואל תחת, כי עמך אדוני אלוהיך בכל אשר תלך. ברדוגו. אכן הקדוש ברוך הוא אלוהי. שבוע טוב. שבוע טוב. אנחנו יוצאים לקניות, ואני מתאפק לא לדבר על חנן מלצר, ו... על גבעת שמואל, אני מתאפק כי אחרת הוא יברח מהארץ.